ערב טוב לכל הצופים והמאזינים של COL. השבוע אנחנו מסיימים את ספר במדבר, פרשת מסעי, מתחזקים בחזק חזק ונתחזק, ולסיכום, הפרשה האחרונה, מסכמת התורה את כל המבט מסעות שבני ישראל עברו במדבר ומזכירה אותם אחד אחד ביסוב היחנו ביסוב היחנו. על הפסוק הראשון, אלה מסעי בני ישראל, היה כנראה קשה לרשי, למה נכתבו המסעות הללו? למה לא? כי כבר כתבו אותם בזמנם. מה מועיל הסיכום הזה? כל מי שיעבור את ספר שמות, היקרא, במדבר, יראה את כל המסעות, איפה הם חנו ואיפה הם נסו, בשביל מה צריכים לסכם אותם בעריכות כה רבה? מביא על כך רש"י שני פירושים. הפירוש הראשון הוא מביא מיסודו של רבי מוישה הדרשן, והוא הביא פה רעיון של איזה חסד עשה הקדוש ברוך הוא, אפשר לחשוב שהם טורטרו כל שנות המדבר במשך 49 שנה, 40 שנה, טורטרו כל הזמן במסעות, לא, סך הכל הם נסעו בשנה אחת שמה 20 מסעות וזהו, והשאר היה מפוזרים על כל התקופה. אז חסד גדול עשה השם מהם. אבל הפירוש השני שרש"י אומר, הוא פירוש שעורר את הרבי להעביר שיחה מעניינת בנושא. אומר הפירוש השני, ורבי תנחומא דרש בו דרשה אחרת, אומר רש"י. משל למלך שהיה בנו חולה, והוליכו, המלך, הוליך אותו למקום רחוק, לרפותו, כיוון שהיו חוזרים אחרי שהם חזרו מהשיקום, התחיל אביו מונה כל המסעות, אמר לו, כאן ישנו, אתה זוכר? כאן הוקרנו, הצטננו, וכאן חששת את ראשך וכולו. ובמדבר רבה הוא מוסיף גם, כך אמר לו הקדוש ברוך הוא, מנה להם כל המקומות שיכעיסוני. וכך נאמר, אלה מסעי בני ישראל. עד כאן דברי רש"י. שואל כך הרבי כמה וכמה שאלות. הרי המשל במדרשי חז"ל, איננו סתום משחק ספרותי, משל הוא מדויק. שואל הרבי, איפה מצינו בנמשל דוגמאות שמכוונות לשלושת האירועים שקרו למלך ובנו, שינה, הצטננות וכאבי ראש? הוא פירט דוגמאות מסוימות, אז צריך להיות שיש את זה גם בנמשל. יותר מזה, מאחר ורש"י מפרש רק את שלוש דוגמאות האלה, אבל השאלה הייתה למה כל המסעות נרשמו, אז למה הוא פירט רק שלוש דוגמאות? משמע מזה, אומר הרבי, ששלושת העניינים הללו הם עניינים כוללים את כל המבט מסעות, יש בהם את שלושת העניינים האלה, ישנו, הוקרנו וחששת את ראשך. אפשר להבין איך זה באמת, האומנם בכל המסעות זה היה. דבר נוסף של הרבי, בדוגמאות שרש"י מביא,
אז אפשר להבין שהוקרנו זה הצטננות, חששת את ראשך, כאבי ראש, זה יכול להיות משל למצב של היכעיסוני, שהבן המלך הוא, יש בו פגמים וחולי, אבל הדוגמה של ישנו, מה רע בלישון? דבר נורמלי. למה זה קשור לאחד מחלקי החולי של בן המלך? גם אדם שאינו חולה, הולך לישון בלילה. דיוק נוסף שהרבי הבחין, בדוגמה של השינה, במשל, המלך משתף את עצמו עם בנו, ישנו, אני ואתה. במשל של ההצטננות הוקרנו, אז הוא אומר לשון רבים, המלך הוא בנו. אבל בדוגמה של חששת את ראשך, לא כתב חששנו את ראשינו. ולא, דברים בגו, הסיבה שבזה רש"י משנה את הלשון, המדרש משנה את הלשון. אז לפני שהרבי נכנס לעומק העניינים, הוא מנסה קודם להסביר על דרך רש"י שהוא פשוטו של מקרא, אז אפשר גם להסביר את שלושת הדוגמאות הללו בצורה ממש פשטנית. אולי אפשר לומר ששלושת המסעות הללו שרש"י הזכיר, רומזים, שלושת הדוגמאות, רומזים לשלוש המסעות הראשונים. איך? ביום הראשון שיצאו ממצרים, הם באו מרעמסס, שמשם הם יצאו ממצרים, סוכותה. הם באו ליישוב שנקרא סוכות. ולמחרת הם המשיכו. באותו יום הם חנו בסוכות. אז הם פעם ראשונה אחרי יציאת מצרים, אחרי כל הטראומה הזאת, הם הניחו את ראשם וישנו. אז כאן ישנו במסע הראשון בסוכות. כאן צריך להדגיש שזה לא היה בחג הסוכות, כן? המקום נקרא סוכות, אחרת הם לא היו ישנים בסוכה, כמובן. אבל כאן ישנו. מה קרה במסע השני? מסוכות לאיתם. שם מה שהתחדש, שבאו ענני הכבוד. כך מסביר גם בתרגום יונתן, אני אתרגם את זה משפת הארמית, אז זאת אומרת שבני ישראל נסעו מרעמסס לסוכות, 130 מייל, ושמה הם הוקפו בשבעת ענני כבוד, ארבעה מכל צד וצד, ואחד מעליהם, כדי שלא יבוא עליהם מטר וברד, ולא יישרפו בשרב של השמש. אז יוצא שמה עשו ענני הכבוד? הצלו עליהם והביאו לקרירות. אז שם הוקרנו, שם קיבלנו את המיזוג אוויר בחום של המדבר, פעם ראשונה. מה היה המסע השלישי? עשו מאיתם ויחנו בפי החירות על שפת ים סוף. מה קרה שם? לפני קריאת ים סוף, שימו לב, הם באו בטענה, טוב לנו עבוד את מצרים, אמותינו במדבר, מה הוצאת אותנו ממצרים? זאת אומרת, זה פעם ראשונה שהם העלו טענה שכלית כפרנית. זה כאב ראש, משהו בהשקפת עולם. היו עוד מקומות שהם התלוננו, אבל שם זה היה מצוקה, שם זה היה רעב, צמא. פה זה התחיל
שאלה שכלתנית, בעצם לשמה יצאנו ממצרים. זה פעם ראשונה חששת את ראשך. אז בדרך הפשט אפשר להגיד, זה הפשר ששלושת הדוגמאות הללו, הן לא הולכות על כל המסעות, הן רק על שלושת המסעות הראשונים. אבל בפשטות משמע מזה שרשי לא פירט את זה, אם הוא מדבר על כל המקומות שיחיסוני והמלך הלך והמלך חזר, אז מדובר על כל המסעות. אז למה הוא הזכיר רק שלושת אלה? אז ישנו רעיון שהרבי מעלה אולי, כי שלושת הדוגמאות הללו מקיפות את כל ההיסטוריה היהודית, מיציאת מצרים עד ערינו נפלאות לעתיד לבוא, ועד תחיית המתים. כי יש פה שלושה שלבים. יציאת מצרים, אחרי זה ענני כבוד, אחרי זה קריאת ים זו. יציאת מצרים זה גאולה ראשונה. ענני כבוד זה רמז לתקופת המשיח שיבוא על ענני שמיה. וקריאת ים סוף זה רמז לתחיית המסים שאז יהיה בקיעת הנהר, ואיך שכתוב, אז ישיר משה ובני ישראל שהוא יקום לתחיית המתים, אז מילא זה כולל את כל הגלות עד הסוף, עד הגאולה השלמה. רעיון יפה. לפי הרעיון הזה, אז כל הפרטים והשלבים והתקופות שהיו, הכל נכללים בשלושת הדברים הללו. אבל אומר הרבי, זה לא מסתדר. כי חששת את ראשך היה במסע של מאיתם לפי החירות בטרם קריאת ים סוף. ורשי לא מזכיר דוגמה רביעית שמתארת את הקריאת ים סוף. מה שעוד לפני קריאת ים סוף, היו שלושת הדוגמאות האלה, והן משהו מאוד עיקרי. עוד כמה דיוקים שהרבי מדייק. אומר, מנה להם את כל המקוני, ולכן פסוק מנה את כל המסעות הללו. שואל הרבי, היו כמה ממסעות ששם היה יחיסוני, מחלוקת המרגלים, מחלוקת קורח, מתלוננים, אבל לא בכל המסעות, היו מסעות שבכלל לא היה שום עניין של יחיסוני, אז למה הוא קורא לזה כל המקומות שיחיסוני, משמע שכל הממבט מסעות היו בבחינת יחיסוני, איך אפשר להבין את זה? דבר נוסף שהרבי שואל, וכאן אנחנו רואים, בסוגריים אני אומר, כאן רואים איך הרבי מחנך אותנו, שמשל של תורה זה לא סתם איזה אגדות, שצריך להיות מדויק בכל הפרטים. לפעמים כתוב משל לבן מלך, לפעמים משל לבת מלך, לפעמים משל לשר, אז אם פה כתוב את הפרטים האלה, זה צריך להיות מדויק, שאלה הרבי שאלה מעניינת. זה שמנית את כל המסעות בהלוך, זה במשל, זה המלך שמוליך את בנו לרפותו במקום רחוק, ומעברו את כל המסעות האלה. אבל אחר כך, מה כתוב במשל? שבחזירתו, כשהיו חוזרים, אז הוא מתחיל להצביע לו על כל מקום שהם נסעו בחזור, הנה פה, כאן ישנו, כאן הוכרת. איפה בנמשל יש חזור? המלך הקדוש ברוך הוא הוליך אותם בכל המסעות הללו לרפותו, כפי שתכף נראה מה המשמעות, אבל הם הכל הלכו בכיוון אחד לארץ ישראל. לא היה פה מצב שהם חזרו על כל המסעות והגיעו עד קריאת ים סוף, ואז המלך אמר, אתה רואה, פה ישנו ופה הוכרנו, אז מה פירוש בחזירתו, אמר להם. משמע מזה
שבאמת על פי הדרוש, שלושת הדוגמאות האלה באמת כוללות את כל הנושא של המדבר, את כל הנושא של הגלות. הם מייצגים את כל התהליך הזה. בואו נראה מה הביאור בזה. זה יובן על בסיס ההסבר החסידי הקבלי, שכל המסעות שהיו במדבר הם רומזים למסע ההיסטורי. זאת אומרת, התקופה מיציאת מצרים עד הכניסה לארץ של 40 שנה, תקופה קצרה יחסית בהיסטוריה, היא דגם מיניאטורי לכל ההיסטוריה היהודית מאז הגלות הראשונה, ואז כל שהם עוברים את כל השלבים של הגלות, זה הכל נקרא מדבר העמים. והמטרה היא לברר את המדבר. בזה שבני ישראל נסעו עם אהרון בתוך המדבר, והענן יישר את כל ההרים והכחיד את הנחש שרף והקרב, זה רמז למסלול שעם ישראל עובר במדבר העמים, במדבר ההיסטורי, ובכל מקום שהוא מגיע הוא מברר שם ניצוצות ומקדש את המקום, ואחרי שנגמרים הממבט מסעות, ששם זה היה ב-40 שנה, אצלנו זה כבר יותר מ-2000 שנה, אבל בקנה מידה, ככל שמתבררים הניצוצות ומגיעים סוף כל סוף לסיום המדבר, אז מגיעים לירדן יריחו, שזה רמז למשיח, שעליו נאמר רמז ירדן זה יורה וידין, יריחו, שהוא ידון על פי הריח ברוח הקודש. אבל מלבד זאת, זה רמז לכל הגלות הארוכה. זאת אומרת, זה לא רק בסקאלה הקטנה של דור המדבר, אלא בסקאלה הגדולה של כל ההיסטוריה היהודית עד ביאת המשיח. אבל יש גם עוד רמז חשוב פה. המסע של הנשמה, כל יהודי, הנשמה שלו עוברת את התהליך הזה. היא יוצאת מהעולם העליון ויורדת פה לעולם הזה הגשמי, שהוא עולם של מיצרים, של מצרים, ירידה עצומה. וכאן היא הולכת כל חייה ומסתובבת בעולם בכל מיני מקומות במדבר העמים, כשהמטרה היא לזכך את הסביבה ואת החברה שהוא נמצא בה, עד שהנשמה תעלה ותחזור לאביה שבשמיים. אז זה הרמז. כשאנחנו יורדים, הנשמה יורדת, אלה מסעיהם למוצאיהם. יש אלה מוצאיהם למסעיהם. זה הירידה של הנשמה, היא יוצאת מהעולם העליון ויורדת למסע בעולם הזה. אחר כך יש חזור, כשהנשמה עולה, מסעיהם למוצאיהם חוזרת לשורשה למעלה. והסיבה שהקדוש ברוך הוא מוריד את הנשמה למדבר העמים היא לא רק בשביל לזכך את המדבר, את העולם, את הניצוצות, לחסל את הנחש שרף והקרב, אלא יש גם את העניין שמי שמבצע את המטרה הזאת, הנשמה, היא עצמה מגיעה לידי התעלות מתוך הירידה הזאת. במילים אחרות, ירידה, צורך עלייה, זה לא רק צורך העלייה של העולם יתעלה לקדושה, אלא ירידת הנשמה היא שהיא שירדה
תגיע להתעלות כתוצאה מהמאבק, מהאתגר הזה של בירור הניצוצות. אך מה ההבדל? כשאנחנו פה בעולם הזה, מה מורגש? הצד של הירידה. גם אם אנחנו מבינים שהמטרה הסופית היא שתבוא מזה עלייה סוף כל סוף, אבל כרגע המצב הוא ירידה. העלייה היא רק דבר עתידי. בזמן המסעות בהלוך לא מורגשת העלייה. כפי שמבואר במאמר של הרבי הקודם, שדיבר על העניין שהקדוש ברוך הוא עשה את הצמצום כדי לברוא את העולם, אז לכאורה הצמצום הוא כדי שאחר כך יהיה גילוי. אז הוא אומר, נכון, הצמצום הוא כדי שאחר כך יהיה גילוי. אבל בשעת הצמצום עצמו, בטרם הגילוי, זה לא, זה איפך הרצון של המצמצם. הוא לא מרגיש טוב שהוא מצטמצם. הוא רואה את המטרה שתהיה אחר כך, אבל בשעת הצמצום זה יחיסוני. זה נגד הפנימיות של הרצון. מתי מתגלה את העלייה? לאחר השלמת המסעות, כשגומרים את פרשת מסעי, כשמגיעים לשלב העלייה שהנשמה עולה חזרה, מתעלה בעולם הזה ועולה לשורשה העליון, אז מתגלה למפרע, רטרואקטיבית, שכל הירידות הללו שהיו בדרך הלוך, הם היו בעצם עלייה. וזה הפירוש מסביר הרבי, כשהיו חוזרים, כי יש מצב שהנשמה חוזרת משליחותה בבירור העולם התחתון, והיא חוזרת לשלבים של העלייה, ואז מתברר שבכל הסיפור הזה היה רק בשביל שהמלך הוליך את בנו, לא בתור עונש, לרפותו. לרפותו, איזה ריפוי? הריפוי הוא, העולם כולו חולה מחטא עץ הדעת. וכל מה שעם ישראל עושים זה לתקן את חטא עץ הדעת, ואז יבוא משיח צדקנו. אז כל הירידה הזאת של הנשמה מהעולמות העליונים ולעבור בכל הבעיות של עולם הזה וכל הניסיונות, שבדרך הלוך זה נראה מצוקות, כשחוזרים אז רואים פתאום איך שכל זה היה המלך מוליך את בנו לרפותו. דרך הפסוק המפורסם בישעיהו, שגם הזכרנו אותו בשבוע שעבר, שיבוא משיח יהיה עודך השם כי ענפת בי. לפעמים קורה שהאבא מרביץ לילד, אחר כך הוא מתחרט, אז הילד מתפייס. מתפייס הפירוש הוא אומר, אני אשכח מה עשית לי רע, נתחיל דף חדש, אבל לא יגיד לו תודה רבה על האלימות שעשית נגדי. פה זה לא רק שהיהודי מקבל את האיסורים באהבה, אם הקדוש ברוך הוא נתן, אין לי ברירה, ואחר כך אני אתפייס איתו, אלא כשיבוא המשיח יתגלה שכל מה שהיה נראה לך כענפת בי, כירידה, אני אגיד לך תודה רבה, איזה עלייה גדולה קרתה מזה. כאן הרבי יורד יותר לפרטים. אומר, איך בכל זאת אפשר לקרוא למסע כזה בארץ העמים, בתוך הגלות, בתוך הניסיונות, בתוך הנחשים והקרבים, איך אפשר לקרוא לכל זה חסד ועלייה? הרי זה דברים שליליים.
הרי בזה הרמז במשל שרש"י מביא ממדרש תנחומה, הרמז הוא, המלך מוליכו לרפותו. הבן המלך לא הולך לבד, לא זרקו אותו לנחשים. לא אמרו לו, לך תחפש את דרכך לבד, וכשתהיה בסדר נחזיר אותך הביתה. כל צעד וצעד שהוא הולך, המלך מוליכו, והמטרה היא לרפותו. זאת אומרת, שהירידה, גם בשעת הירידה, לא רק אחר כך, בשעת הירידה המטרה הייתה על מנת שהוא יגיע לעלייה בעקבות הירידה הזאת. לא בגלל עונש. זה ריפוי הכרחי, תהליך של ריפוי. ומהי העלייה של הנשמה כתוצאה מירידה הזאת? זה חשוב להדגיש. המעלה היא, חסידות מבואר שהנשמה כשהיא הייתה למעלה, היא הייתה בגדר של צדיק. וכשהיא יורדת למטה, כל נשמה, לאו דווקא של אדם רשע, כל הנשמה כשהיא יורדת למטה ונתקלת בנפש הבעמית, בחומריות, בגשמיות, ומתמודדת עם זה ומנצחת, אז היא הופכת להיות בעל תשובה. מתגלה בכוחות שלמעלה, כל הנשמות שם היו מתגעגעות להרגיש הרגשה כזאת, ואין להם את הצמא לך נפשי שיש בארץ סייה וצלמבי. זה האילוי שנעשה בנשמה. זה החסידי שעליה. כי באוי למה שני החסידות, הוא יריד אלוי למה זה. צריך עליה לגן עדן. אז מה העלייה שתהיה? שנגיע לגן עדן. רגע, ואיפה הייתה קודם? לא בגן עדן. אבל לפי החסידות, הפירוש העלייה היא לא שם בגן עדן. פה העלייה. בעצם ההתמודדות הזאת עם מדבר העמים, ושהיא עוברת את זה, ועומדת בכל הניסיונות, היא מקבלת תוקף אדיר של בעל תשובה. אז מילא כל הירידה הזאת הייתה מתוכננת מהקדוש ברוך הוא בשביל להביא את בנו לאותה עלייה. כאן הרבי שואל, כל זה היה מתאים לומר בכללות הירידה למדבר העמים. כמו כן, כל זה אפשר לומר בכללות ירידת הנשמה לגוף. זה עצמו שנשמה מעולם האצילות יורדת לגן עדן, ומגן עדן יורדת לתוך דיזנגוף ולתוך גוף גשמי, זה תכנון מלמעלה, זה אפשר להבין. זה כדי שהאדם יגלה את כוחותיו העמוקים, ואז הוא יתעלה לקדושה. אז מלכתחילה זה היה מתוכנן מהקדוש ברוך. והרבי, אבל מה עם כל ההכעיסוני? זה שהנשמה ירדה לעולם, זה כמו שבני ישראל יצאו למדבר. לא חייב להיות שהם יכעיסו אותו. הם צריכים לעבור לארץ ישראל, אז הם יוצאים למדבר. אז זה, אתה יכול להגיד, זה היה מתוכנן מהקדוש ברוך הוא. תעבור את המדבר, תגיע לארץ ישראל, הכל יהיה בסדר. אבל אותם מצבים, שזה לא תוצאה מאיזה תכנון אלוקי, זה תוצאה של הכעיסוני, חטאים שעשה האדם שנכשל במאבק ובבחירתו החופשית. הוא לא ניצח את יצרו, הוא בחר ברע, הוא הכעיסוני. האם גם זה חלק מהתהליך של המלך מוליכו, תכנון אלוקי מראש? מפחיד להגיד כאן. כאן הערת ביניים. למרות שאומנם הירידה שהאדם עושה בעצמו על ידי חטאיו,
היא הרבה יותר חמורה מהירידה שהקדוש ברוך הוא הוריד את נשמתו למטה. אז אפשר להבין שאחר כך, כשהוא יחזור בתשובה על הירידה המוגזמת הזאת, אז העלייה שתבוא מזה, הבלצ'ובה שיהיה מזה, זה יהיה משהו לעילה ולעילה. עוד יותר מהעלייה שנגרמה על ידי ירידת הנשמה, בלי חטאים. אבל נכון, מהרבי, זה מכאן ולהבא. אם אני אסתכל במבט עתידי, אז אני אומר, נכון, הכשלתי, בחרתי לא נכון, הכעסתי את המלך, אבל סוף כל סוף, אנחנו נהפוך את זה מהלימון, נעשה לימונדה, ונהפוך את זה לקדושה. אבל זה מה שיהיה. אבל איך אתה יכול לומר שגם המסעות האלה ששם יחיסוני, זה המלך מוליכו. זאת אומרת, גם זה תוצאה שהמלך תכנן, וזה חלק מתהליך הריפוי. זה יכול להיות? זה הרי חטאים שנעשו בבחירתו החופשית. כאן הרבי נוגע בנקודה מאוד עמוקה ורגישה, שצריך לדעת איך להסביר אותה אחרת אפשר לטעות. הוא אומר שיש כזה רעיון במדרש, והאדמו"ר האמצעי מדבר על זה בהרחבה, שיש מצב שנורא עלילה על בני אדם. שהקדוש ברוך הוא לא רק מוריד את הנשמה לגוף באופן כללי, ירידה באטמוספירה של הקדושה, אלא הוא גם לפעמים מתכנן לו מצבים של חטא והכשלה, וגם זה תכנון של הקדוש ברוך הוא. בואו נראה מה אומר על כך המדרש. על הפסוק נורא עלילה על בני אדם, אומר המדרש, בואו ראי, כשברא הקדוש ברוך הוא את העולם, מיום הראשון ברא מלאך המוות, בחושך על פני תהום, מלאך המוות. אדם נברא רק בשישי, ואחר כך הוא בא לאדם ואומר לו, אתה הבאת את המיטה לעולם על ידי חטא עץ הדעת. אתה כבר מהיום הראשון עשית חושך על פני תהום, את המלאך המוות, אז אתה משים אותי שאני הבאתי מוות לעולם? והמדרש אומר משל מעניין. היה מישהו שרצה לגרש את אשתו, אז הוא נכנס לבית, כותב גט, ומשאיר אותו אצלו. הוא רוצה סיבה למצוא למה לתת לה את הגט. אז הוא אומר, תמזגי לי בבקשה את הכוס. אז כשהיא מסגה לו, אז הוא מושיט לה את הגט, חי את הגט, אחרת מגורשת. הוא אומרת לו, מה עשיתי לך? מה פשעי? צאי מביתי. את מזגת לי כוס פושר. לא מזגת לי חם. אז הוא אומר, היא אומרת לו, מה אתה מבלבל את המוח שבגלל זה אתה מגרש אותי? כבר היית יודע שאני עתידה למזוג לך כוס פושר, כשכתבת לי את הגט והבאת אותו בידך עוד לפני שדיברת איתי. אז אומר גם הקדוש ברוך הוא ככה. בתורה שהוא כותב 2,000 שנה קודם בריאת העולם, כתוב, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. אז 2,000 שנה קודם הבריאה יש כבר מושג המוות, עוד לא נברא האדם. אחרי זה שבא האדם וחטא עץ הדעת, אתה אומר לו שהוא גרם למיטה, זה הפירוש נורא עלילה על בני אדם. איך מסביר את זה אדמו"ר האמצעי? שיש מצבים שמלמעלה מסיתים על האדם, מחממים, מגרים לו את היצר הרע, להביאו לידי חטא זה. בסוגריים, זה לא סותר לבחירה החופשית. למה? כי העזר העליון, הדחף הזה של להביא אותו לבחינת הרע, לגבור על הטוב, האדם לא מרגיש את זה.
ומשמיים מגבירים, אבל הוא לא מרגיש את זה, אז הוא בוחר בבחירתו החופשית. והוא מוסיף עוד משפט, ואינו מכריחו באופן מוחלט. מה הוא מוסיף המשפט הזה? גם לו הוא היה מרגיש, משמיים עושים לו רק את הגירוי, את התזמון עם החטא. עד כדי שזה מצבים כמו למשל עם אשת פוטיפר, מצב שלכאורה אי אפשר לעמוד בזה. אבל בסוף אם האדם מתעקש, הוא יכול לעמוד גם נגד התכנון הזה. אבל איך שלא יהיה רואים, שהקדוש ברוך הוא לא רק מוריד את הנשמה לגוף באופן כללי, ירידת מתח בקדושה, אלא הוא גם מתכנן לו מצבים של ניסיונות וחטאים, וגם זה במטרה שבסוף יצא מזה תשובה גדולה, והוא יגיע למיילה הרבה יותר גדולה מה שיכול להיות. כל הירידה זה הכל לצורך עלייה. המלך מוליכו. כל המסעות, גם אלה שהכעיסוני. מה זה הרמז בשלושת המסעות הראשונים? זאת אומרת, ההבדל הוא רק, למה המדרש מפרט רק את שלושת הדוגמאות הראשונות? ישנו, הוקרנו, חששת את ראשך, והרבי כי רק בשלושת אלה רואים בגילוי את החסד של המלך. זה עוד היה לפני שהכעיסוני. רק אחרי קריאת ים סוף הם התחילו עם החטאים שלהם. אז מילא אותם מאזים שרואים במפורש שהמלך מוליך. אבל האמת היא שגם ההחלטות הבחיריות, השגויות של האדם, תוכננו מלמעלה על מנת להביא אותו ליתרון האור הבא מתוך החושך. מה עם הבחירה החופשית? אז רציתי להוסיף הסבר. גם שם, בעבירות, המלך מוליכו לא לעבירה, לניסיון הוא מוליכו. הוא מכניס אותו לסיטואציה המגרה ביותר. אבל אחרי שהוא מחליט והוא בוחר שהוא רוצה ללך, במקום שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. המלך מוליכו, אבל איפה מוליכו? איפה שהוא רצה ללך. אז גם כאן יש שילוב של בחירת האדם, אבל הסיטואציה שהקדוש ברוך הוא זימן לו את הקושי הזה, ש-99% קשה לעמוד בו, כדי שמזה יצא אחר כך תשובה גדולה ביותר, באב הרבה יותר מאשר הצדיק הגמור. אז יוצא ככה שבמסעות הללו היה שלוש דרגות שיש בעולם. בחסידות כתוב שהעולם נחלק למקום יישוב, יש מדבר שקרוב ליישוב, כמו ערבה, יש מדבר הגדול והנורא עם נחש שרה והגרב. מה זה הנמשל? מקום יישוב זה הקדושה, שם יושב האדם העליון שורת השכינה. מדבר שקרוב ליישוב זה קליפת נויה. מדבר הגדול והנורא זה ג' קליפות הטמאות. ובכל הדרכים האלה המלך מוליכו. איך מתי רואים את זה? בחזירתו, כשהוא חוזר בריא ושלם. אז אומרים, אתה זוכר את כל הירידות האלה? עכשיו תראה איך הם הפכו לעליות. כאן הרבי מסכם את השיחה ברעיון עמוק, מאוד מרכזי. הוא אומר, שלושת הדוגמאות הללו, ישנו, קרנו, חששת את ראשך, מה משמעותם בעבודת הנשמה? בחייו של אדם, ירידת הנשמה למטה. אז אומר דבר ראשון, שלושתם עדיין אינם מחלה אמיתית.
כל השלושה זה סתננות, קצת כאב ראש, לא ממש מחלה. אבל בלי שלושת הדברים האלה הראשונים, לא יכולה להיות כל הירידה של הנשמה וכל הניסיון וכל ההתמודדות שיועדה לאדם. הוא מסביר למה. המטרה האלוקית היא לאפשר לנו להכיר שהחיים והמוות נתתי לפניך, ובחרת בחיים. זה היסוד של כל היהדות. קיבלת בעולם, עולם דו צדדי. יש בו חיים, יש בו מוות, אתה צריך לבחור בחיים. כדי לאפשר את זה, אומר הרבי, חייבים להיות שלושה שלבים. שלב ראשון, צריך להוריד את הנשמה ממקום האור, כי כשהנשמה נמצאת באצילות, אין שם דבר שמאפשר מצב של מוות, מצב של חטא, לא שייך. נפש אלוקית לא שייכת לכלל לישות, לא רק לחטא, לשום ישות. אז איך היא תתמודד? אין לה בכלל התמודדות. כדי שיהיה מצב של מות צריך להיות קודם מצב של העלם האור העצום של הנשמה. ולהעלם, אחר כך צריך להיות אחרי שהעלימו, נו, אז עכשיו הנשמה כבר רואה את העולם כמציאות, יש להם מה להתמודד. אבל כאן צריך להיות אשנב קטן של אור, מבחינת שיתף עמו מידת הרחמים. כי אחרת, על ידי הצמצום האור האלוקי של הנשמה, ישנו מצב שאני יכול לבחור במוות, בגשמיות. אבל איך אני אבחר בחיים אם אני לא יודע בכלל כלום על רוחניות? אם הכל צומצם לי עד הסוף, אני צריך להשאיר פתח קטן שהאדם יוכל לראות, אם הוא יתאמץ, הוא יוכל לראות אור אלוקי. אז זאת אומרת שהצמצום אסור שהוא יהיה מוחלט. צריך שיהיה בו קצת רחמים. השלב השלישי, אחרי שיש לי מצד אחד צמצום, שאני יכול להבחין במוות. מצד שני, יש לי קצת אור, שאני יכול להבחין שיש גם מצב של חיים. עכשיו צריך שלב שלישי. לתת לאדם בחירה חופשית, שזה על ידי השכל. צריך שיהיה לנפש הבאמית שלו, יכולת שכלית, לא תאווה בלבד. תאווה זה כמו מגנט, היא לא יכולה לעשות אחרת. זה מה שאני מתאווה ואני לא יכולה אחרת. כדי שהיא יהיה לה את האפשרות של בחירה, צריכים לתת לה שהיא תחוש שיש לה שכל. והיא יכולה לבחור ולהבין מה המעלה ברוחניות, למול הווה מחשב, שכר עבירה כנגד הפסדה, הפסד מצווה כנגד שכרה. זה רק על ידי השכל. עוד הפעם, שלושת השלבים. שלב ראשון, צמצום האור האלוקי, כדי שיהיה מצב של גשמיות בכלל. שלב שני, להשאיר מעט אור, שיהיה לי רמז שקיים מציאות של חיים וטוב ורוחניות. שלב שלישי, לאפשר לנו, על ידי השכל, יכולת התלבטות שהיא מביאה לבחירה ולהכרעה השכלית. הרבי דבר מדהים. שלושת השלבים האלה הם רמוזים בשלושת הדוגמאות שרש"י מביא. דוגמה ראשונה כאן ישנו. שינה, כתוב בחסידות, זה העלם וסילוק אור הנפש. כל הכוחות של האישיות נרדמים בשינה.
נשאר רק החיצוניות, המחזוריות של הגוף, כל התובנות והתודעה והרגשות, כל נעלם, זה נקרא שינה, זה הצמצום. אם הנפשמה תהיה עירנית, לא יכול להיות אצלה מצב של היפך. צריך להיות שינה. אבל בשלב הבא, הצמצום לא יהיה מוחלט. וזה מרומז במילה הוקרנו. זה שילוב של החסד בגבורות הצמצומים. בקבלה כתוב שהצמצום הוא חם, הוא אש. והחסד הוא מים, מקרר. יש מדרש יפה שאומר על הנושא שהקדוש ברוך הוא בעת הבריאה שיתף מידת הרחמים. תחילה רצה לברוא במידת הדין, שיתף עמו מידת הרחמים. אומר המדרש משל יפה. משל למלך שהיו לו כוסות דקים, אלה קריסטל דק, ששותים תה. אמר המלך, אם אני נותן לתוכן חמין, הרי הם מתבקעים. אני אתן לתוכן צונן, הם מקריסים, נהיה כזה עידים על הזכוכית, והם לא שקופים. מה עשה המלך? עירב חמים בצונן, ונתן בהם ועמדו. מה הנמשל? אם אני בורא את העולם במידת הרחמים, אז החטאים שלהם יהיו רבים, זה מקריסים, אם יהיה צונן. אם יהיה מידת הדין, איך האדם יוכל לעמוד? הרי אני בורא אותו במידת הדין ובמידת הרחמים, והלוואי שיעמוד. אז יוצא מזה, הוקרנו הפירוש, לקרר את החום של הצמצום שעולה למעלה כמו אש, ולהביא לו קצת הרגעת הצמצום. שיהיה גם קצת אור אלוקי, שהחסד שאדם יוכל לראות גם את הצד האלוקי, שלא יהיה לגמרי סגור. ואז בא השלב השלישי, חששת את ראשך. זה הנפש הבעמית, שהיא חשה שיש לה ראש, שכל אנושי חומרי, שמאפשר הבנה דו צדדית, גם של החומריות הגשמית, וגם של מעלת הרוחניות, ולשקול מי עדיף מביניהם. נראה בדבר נפלא, לפי זה יובן, למה בשלבים של ישנו והוקרנו, כתוב בלשון רבים, המלך ובנו. כי ישנו זה הצמצום גם של הנשמה, וגם קודש הבריך הוא צמצם את האור אינסוף שלו, אז גם אצלו היה ישנו. הוקרנו, גם אצלו היה עירב מידת החסד, כדי שהצמצום לא יהיה מוחלט, שיהיה המשכת אור קצת בעולם, וגם לנשמה. אבל חששת את ראשך, תחושת ישות עצמאית, שכלית, של הנפש הבעמית, זה רק בן המלך יש לו. המלך אין לו את זה. יוצא עכשיו לפי זה, מסכם הרבי את הרשי הזה, יוצא שהמשל הזה מבואר ששלושת המצבים הראשונים של ישנו, הוקרנו, חששת את ראשך, זה המלך מוליכו בגלוי. מזה אתה למד גם על שאר המקומות, שהכיסוני, ואז אתה עלול לחשוב, זה כבר לא המלך מוליכו, זה אתה בעצמך קלקלת. אז הוא אומר, דע לך שמאחורי, נכון, אתה בחרת, יש לך בחירה חופשית, תחת את. מאחורי זה עומד תכנון אלוקי להביא אותך למצבים שאחר, לא כדי שתישאר במצבים הללו, כדי שתהפוך אותם כמנוף לתשובה עילאה ולעלייה גדולה. רואים את זה גם דוגמאות בחיים. לא מזמן התפרסם על יהודי מאוד מפורסם, חוזר בתשובה, אורי זוהר. הוא הגיע למצבים של כזה ריחוק, כזה
שחקנים ותיאטרון וליצנות ודברים ממש. אז זה לא רק שמכאן עולה, בסוף התברר שעל ידי זה הוא הצליח להגיע ולהפוך עולם שלם ולהחזיר עשרות אנשים בתשובה, שאם הוא לא היה יורד לירידות האלה, למרות שהוא עשה אותם. נכון, זה שהוא נולד בבית כזה, זה נולד משמיים. אבל אחר כך כל הירידות שהוא עשה זה היא חיסוני. אבל מאחורי זה הסתתרה מגמה אלוקית שבסוף הוא יתרומם משם ויסחוף איתו עשרות בעלי תשובה. זה דוגמה קלאסית מהחיים, שגם הירידות הגדולות בדרך חזור, וזה הפירוש בחזירתם, אמר המלך. בגשמיות לא היה חזירתם. המלך לא חזר חזרה את כל המסעות במדבר. אבל ברעיון הרוחני, הרבי אומר דבר יפה, לכן רש"י אומר, ורבי תנחומה דרש בו דרשה אחרת. אז יש פה שני דיוקים. א', מה שהרבי מדייק, מה זה דרשה אחרת? רבי תנחומה, איתה ברבי תנחומה. וגם למה הוא מזכיר את רבי תנחומה? אז יש לנו כבר פעם שהרבי אומר שהזכיר את רבי תנחומה, רמז לנחמה. דרשה אחרת, אומר הרבי, זה רמז לכך שעל ידי שאחרי זה המלך חוזר והנשמה עולה בחזרה והיא הופכת להיות בעל תשובה. בעל תשובה זה דרך אחרת לגמרי, משהו לגמרי. בחילה יתיר, על דרך כמו שאומרים, יוסף השם לי בן אחר. אז אומרים חז"ל שעל ידי יוסף קורה שאחר, אפילו מישהו מבחינת אחר, הופך להיות בן. זה דרך אחרת. מעניין שגם אצל כלב כתוב, רוח אחרת הייתה אמו. היה בעל תשובה. בהתחלה הוא חשב ללכת עם המרגלים, אבל אחרי זה רוח אחרת הייתה בו. זה הרבי תנחומה, זה הנחמה על זה שהמלך מוליכו בכל ה... שלבים האלה והממבט מסעות של ירידות אחר ירידות, גם ירידות מצד הקדוש ברוך וגם ירידות שהאדם חולל בבחירתו החופשית, וכל אלה הם רק כדי שאחר כך יתגלה איך שכל המדבר שהיה לנו בשלושת השבועות עד תשעה באב יהפכו ימים מילא לססון ושמחה, ואז יראו איך שבתוך התשעה באב נולד מושיעם של ישראל, וכל הירידה הזאת הייתה לצורך עלייה, שבלי ירידה כזאת גדולה לא היינו יכולים להגיע לעילוי כזה גדול של ימות המשיח ותחיית המתים, בגאולה אמיתית והשלמה, שיהפכו ימים אלו לששון ולשמחה. שבת שלום, כל טוב.